תשובה כאילו. כי משעמם. אז תשחקי במשחק קופסה או משהו כזה כאילו. לא, זה מאפן. תקראי ספר כאילו. אני בקושי יודעת לקרוא את השם שלי כאילו. את יודעת מה את צריכה בחיים שלך? מה? האמת שקניתי את זה לעצמי, אבל נראה לי את גם תרצי את זה. נו מה זה? חיית מחמד, קוראים לזה כדורי פרווה. אומייגאד, לא נכון, איזה כיף. אני תמיד רציתי חיית מחמד, שאני אוכל לישון איתה, ללטף אותה, להפליץ איתה. בבקשה כאילו. וואו, אני חייבת לטפל בה. בוא נפתח את זה. וואו, זה נראה כמו כדור עצוב של פרווה דאויה. איזה מסכן, הוא נראה כל כך מוזנח. ממש עצוב. אוקיי, אני חייבת לטפח אותה ולהעניק לה אהבה. אני הולכת לקלח אותה. ייי, את הולכת לעשות אמבטיה מפנקת. תראי מתוקה שלי, אני עשיתי לך פה אמבטיה גדולה ואני הולכת לרחוץ אותך. בבקשה, הנה תיכנסי. את החיית מחמד הקטנה שלי ואני אדאג לך. איך כיף לך המים? כשאני הייתי ילדה קטנה, עכשיו אני כבר לא קטנה, אני מאוד מאוד גדולה, אז אמא ואבא תמיד היו מקלחים אותי. וואו, מה זה? מה קורה לך? את הופכת לצורה. יואו, אומייגאד, את הפכת לחיה. אבל איזה חיה? אני בלם. הנה קטנטונת שלי, הבאתי מגבת. עכשיו אני מגב אותך. שלא יהיה אפילו טיפת מים על הפרווה הקטנה והחמודה שלך. טובה, טובה. מי חמודה שלי, מאמי? יש לי רעיון, אני אייבש אותך בפן. אני אשרק יפה יפה כדי שתהיי יפה יפייה. וואו, עכשיו אני יכולה לגלות איזה חיה הצלתי. את חתול, חתלתול קטן וחמוד. אני אשים לך פפיון. וואו, איזה מאמי. עכשיו אני אשים לך קולר. קראתי לך טולי חתולי. טלה, איזה יפה. וואו, תראי טולי חתולי, אפילו יש לי תעודת אימוץ על זה שאימצתי אותך. נו, אז מה שלומך והחיית מחמד שלך כאילו? היא מושלמת, אני כל כך אוהבת אותך. יותר ממני כאילו? ברור, אל תשבי כאילו. סליחה? עכשיו אני והחיה המתוקה שלי הולכות לראות טלוויזיה. הזמנתי לנו גם סושי ומסאז'. ולי לא כאילו? לא. הלכנו, ביי. אוף, יופי כאילו, עכשיו לי משעמם כאילו, איזה כיף, וואי. טוב, אם כבר אתם פה, יש גם הגרלה. אם אתם גם רוצים לזכות בכדורי פרווה, אז כל החוקים יופיעו בתיבת המידע למטה. אז אל תשכחו, כמובן, אם אתם רוצים, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון ולעשות לייק לסרטון, ותרשמו לי בתגובות למטה מה החיה האהובה עליכם. שיהיה לכם יום מושי. ביי!